של מר רב נחום בומבך, שאבא שלו היה המורה שלנו להעמיד בבית ספר עממי, ברמת גן. בכל זאת, מה הוא מסע? בלי פלאים. פעם אחת בתורה, עגל ומרגלים. אתם רואים פה את העגל ומרגלים. והמיקום שהוא מסע, בדיוק, שורש תשעה באב, בתיסה כל העדה, ואתנת כולם ופקועם בלילה ההוא, שזה התשעה באב. ולא יאומן ששני החטאים שידוע שבסיין אנחנו משולים אליהם עד עכשיו, ידוע, כן, העגל, כל כוענות שיש בה, יש בה חטא העגל, ידוע, ביום פקתי ופקדתי, המרגלים, הצורים, השורש הביא להורים שנאת חינם, עדיין נמצאת, ולצערנו, מביא הרבה צרות על עם ישראל. כן, טבלה מאוד מעניינת, גם הדילוג של כל כך הרבה אותיות, דילוג די קטן, רק של רד אותיות, אולי מרמז, חוש ברוך הוא אמר למשה, לך רד, כי שיחת עמך. טוב, אבל מאוד מעניין המצא של אנחנו אורם לך, שגם עוסק בדילוגים, ו... נדמה לי גם שהעבודה שלו התקבלה לוועידה הזאת בהונג קונג.